אבל זה דואט מודרני גם, זה שיר ערס ישן כזה שכולם מכירים כזה. זה וריאציות, זה כאילו נהיה מוזר מרגע לרגע, אז אחלה יצירה. תודה.
קיבלת, אני נורא מתרגשת. קיבלת לפני כיתה ו' את הילדון הזה. באמצע כיתה ה'. אני אספר לכם משהו, הוא עשה מבחן לאקדמיה עמית, וקיבלתי טלפון מטל, המרכז של המוזיקה, שאמר לי, בעיקרון הוא התקבל, בתנאי שהוא מתחיל ללמוד אצל עירית עכשיו. אחרת הוא לא יכול להתחיל, אחרת הוא לא מתקבל. והיה לו מאוד מאוד לא פשוט, ואני חושבת ש... מזל שהוא הגיע לידייך, את היית היחידה שיכולת לו במשך כמה שנים טובות, עד שהוא התבגר וכבר אפשר קצת לדבר איתו. ואני חושבת שאם הוא לא היה בידיים שלך, היה לנו עמית קצת אחר היום. בטח ובטח לא היינו נחשפים למוזיקה המדהימה הזאת, כי גם אנחנו הרווחנו מזה לא רק הוא. והמון המון תודה על הדרך הארוכה שהייתה מאוד מאוד לא פשוטה. ו... אני חושבת שמגיעה תשורת גם לבחור.